מה המצב חברים? אנחנו כאן בעוד סרטון של דונגינג, והפעם ביקורת על המשחק דרגון בול אקס יוניברס, והתרגשות גדולה על המשחק השני שלו. אז בואו נתחיל. מדובר בעוד משחק של דרגון בול, רק שהפעם אתם יוצרים דמות כדי שההיסטוריה אחרי הפתיח לא תשתנה לרעה ותישאר היסטוריה טובה שבו גוקו וחבריו מנצחים כמו תמיד. מנצחים בו כמו תמיד. אז במה מדובר? מדובר בדרגון בול הרי, והוא סיפור על דרגון בול Z, אוקיי? על הסרט של דרגון בול Z שיצא ב-2015 ועל כל הסדרה מההתחלה עד הסוף. אפילו GT קצת משתתף במשחק. אתם יוצרים דמות הנקראת אבטר. למה אבטר? את זה אני לא ממש זוכר. יש את האתר דרגון בול ישראל, שם אתם תוכלו לדעת את כל המידע שדרוש. אז מה בדיוק אתם יכולים לעשות? זה כמו שאתם רואים, רגע, משהו מה זה איתי? כמו שאתם רואים פה, זה הדמות שלי והיא סיינית, אוקיי? ואתם יכולים לעשות כל דמות אחרת, לא חייב סיין, יכול להיות כמו קרירין, זה יכול להיות כמו פריזה, כמו פיקולו, כמו מנג'ינג בו, סליחה, הגמגום לא היה טוב, כמו מנג'ינג בו וכל הדברים האלה. אני אעשה עכשיו אנטר ואנחנו נראה, אני אראה לכם בדיוק פחות ויותר מה אפשר לעשות במשחק. אז בואו נתחיל. מדובר במשחק, בעוד משחק של דרגון בול. היה הרי הרבה משחקים של דרגון בול בפלייסטיישן 3 ובאקסבוקס 360 וכל מיני זה. עכשיו הגיע דרגון בול אקס יוניברס שהגיע גם ל-PC, גם לפלייסטיישן 3, לפלייסטיישן 4, לאקסבוקס 1 ולאקסבוקס 360. המשחק כובש ומרעיש אנשים, נערים, כל מיני אנשים שאוהבים את דרגון בול בעצם. כמו שאתם רואים, בגלל האיטיות הזאת פתאומית, שם אתם מתאמנים עם גוקו וחבריו. מה זאת אומרת? לחימה של 3 דקות. זה כל הדמויות בעצם נוחתות בתוך טוקי סיטי. כן, טוקי סיטי. רדיץ, למשל, אם אנחנו נלחץ עליו הוא יגיד לנו שאנחנו צריכים ללחם איתו בגוקו ובפיקולו, ואת זה אני לא ארשה. פה אתם שחקו אונליין עם חברים, אני לא מצליח, לא יודע למה, זה רובוטים, לא יודע למה הם פה. זה אופליין. באופליין הזה אתם יכולים להתאמן ב-14-15 דקות עם 3 דמויות שונות, ונותנים לכם משימות קלות כאלה כדי שתוכלו להעביר כסף או חליפה או אנרגיה חדשה. אתם יכולים גם לקנות אנרגיות, אתם יכולים גם לקנות חליפות. אני התחלתי את המשחק מההתחלה, אני לא יודע למה. בקיצר, כל המשחק מדובר על זה שאתה צריך להציל את ההיסטוריה של הדרגון בול, כי מישהו מנסה להשתלט על ההיסטוריה ולהפוך אותה להיסטוריה רעה, שבו הרע מנצח ולא הטוב, וזה תמיד לא קורה בשום
ואפילו באופן לא, ואנחנו מנסים לשנות את זה חזרה ולהשאיר את הטוב תמיד מנצח. אז עד כאן הסרטון, אני לא אראה לכם שום דבר מיוחד, כל הקטע זה שאני עכשיו אעשה ביקורת, אז יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא שלי.